קוראים לי ג'רמי קולחבש, זה שם הבמה שלי. היו היה פעם משפחה, משפחה מאוד גדולה. המשפחה הזאת הייתה מאוד עשירה. הבית של המשפחה הזו תמיד היה מלא מוזיקה. האמא הייתה זמרת נהדרת, וכל הילדים למדו ממנה לשיר, וגם הילד הכי קטן. האב היה תמיד מספר על בית המקדש, על ארץ האבות, על ירושלים, שיש בה רק שלום ואין שנאה. כשהיה ילד הקטן בן 6, סיפרו לאב שאפשר עכשיו להגיע לירושלים. פס, לילה אחד בצאת הכוכבים, המשפחה הזאת קמה והתחילה ללכת ברגל. יום אחרי יום, שבוע אחרי שבוע, לילה אחרי לילה, צועדים, צועדים, צועדים. בדרך הצטרפו אליה עוד משפחות. זה היה כמו יציאת מצרים, אבל עם הרבה סכנות בדרך. חיות טרופות, שודדים, רוצחים. מי שחלה בדרך, מת. כל הדרך האב היה מספר לילד מה מחכה להם שם, בארץ התנך. מלאכים עולים ויורדים כמו בסולם יעקב, מן ברחובות וקרבה לאלוהים. יום אחד הילד חלה מאוד. ההורים היו בטוחים שעוד מעט ימות כמו כל החולים, אבל אחותו לא ויתרה, טיפלה בו עד שיחלים. המסע הזה לקח יותר משנתיים, וחלק מהמשפחה הזו הגיע לארץ הקודש. ואתם יודעים בסיפור הזה מי זו המשפחה? זו המשפחה שלכם. הסבא והסבתא, האימהות והאבות, והילד החולה שעמד למות, זה אני הייתי.